בוקר טוב, הודעה לבוחר לקראת הבחירות לכנסת. אתה מאחר. תראו תראו. תודה רבה. מי שם? קיבלתי הודעה לבוחר. גם אתה קיבלת, יוגב. זו כתובת הקלפי שלך, וזה מספרך הסידורי ברשימת הבוחרים. כדאי לך לשמור את ההודעה. כשתגיע לקלפי, תדע בדיוק לאן לפנות ותחסוך לך זמן יקר. שלום. כי מי שמצביע, משפיע.